ולומר שלום ליחיאל לייטר היקר. שלום יחיאל. שלום, ערב טוב, זרה. ערב טוב. אבא של רב סרן משה לייטר, השם ייקום דמו, שנפל לפני 3 שבועות, אני חושבת כבר, נכון? 2.5 שבועות, ביום שישי, בתוך רצועת עזה, באותו פיצוץ שאירע בתוך הרצועה, מתוך פיר. יחיאל נהרג, נהרגו איתו עוד 3, סליחה, משה נהרג, נהרגו איתו, משה נהרג, נהרגו איתו עוד 3, 6 נפצעו שם. אז ראשית כל, תנחומנו, באמת כאב גדול מאוד. משה היה איש יוצא דופן משכמו ומעלה. הם היו יחידת חוד של מילואימניקים, יחסית יותר מבוגרים מהלוחמים שנמצאים בתוך עזה. קודם, אם תוכל לספר לשלומכם, לשלום המשפחה. אמרת לפני רגע, שרה, שזה מעבר חד, שינוי האווירה. אז תני לי לספר לך ולצופים שאני חוזר הביתה עכשיו מביקור אצל אלישע מידן, אני חושב שאת מכירה אותו היטב. כן, זה הגיס שלי. הגיס שלך, כן. אז למעשה זו הייתה השיחה הכי משמעותית מאז שקברתי את בני משה. וואו. אלישע, בפעם הראשונה יכולתי לשבת איתו ממש למעלה משעה. הוא סיפר על השבועיים האחרונים, שהוא היה צמוד למשה. למעשה הם היו טריו, הם היו, הוא והרשקוביץ ומשה, ממש טריו שהלכו כחוד החנית לפני החטיבה, מעוצבת האש, 551, הובילו את החטיבה למעשה לקרבות בבית חנון, אלישע סיפר על השבועיים האחרונים של הבן שלי מקרוב, וזה היה משמעותי לי מאוד. אבל בהקשר שלנו, והמכתב שפרסמתי היום עם תת אלוף מילואים דדי שמחי, אני רוצה לספר רגע על אלישע, כי יש פה משהו משמעותי ביותר. אלישע קטוע רגליים, כידוע לך, ומאותו פיצוץ שהרג את בני. ובחדר הסמוך שכב עד לפני כמה ימים בחור בשם עמוס לפידות, שהוא קטוע רגל אחד. ואבא של עמוס עשה איתי קורס חופשים לפני למעלה מ-40 שנה. והוא קטוע רגל, ואלישע קטוע שתי רגליים, והאבא של עמוס טרח לספר לי שהוא היה מפגין בקפלן כל שבוע. ואלישע כידוע מגב ההר. אני רוצה שתביני, שרה, המדינה שלמה נשענת על הרגל האחת שיש בין שני החיילים האלה, בין שני הגיבורים האלה. ובימים האחרונים אנחנו מרגישים שוב שלוקחים את הרגל הזאת ופשוט זורקים אותו. אנחנו עוד פעם מדרדרים לשיח של שסע, של שנאה, של קוטביות, וכל אחד מאשים את השני. במקום זה, אני ודדי מציעים שכל אחד יסתכל בעצמו ויאמר, מה אני תורם לאיחוי הקרעים? איך אני פותר את הבעיה? מה אני תורם? הרי זה מה שהחיילים שלנו עושים. מה אלישע תרם? את רגליו. מה עמוס תרם? את הרגל שלו. מה משה תרם? את חייו, וגם גיא, הבן של דדי. החיילים שלנו, הבנים שלנו, הבנות שלנו, מחרפים את נפשם כרגע, ופה אנחנו עם פרסומים ומודעות ושיח רעיל. זה חייב להשתנות, ואנחנו פשוט הרמנו את הדגל הזה, והתגובות רק ב-12 שעות האחרונות, מקור רחבי הקשת הפוליטית והחברתית, הם פשוט אדירים ועצומים. כן, אנחנו רואים עכשיו את המכתב שבעצם הוצאת יחד עם עם דדי. דדי סים. לא, זה לא המכתב. זה לא המכתב הזה? אוקיי, אבל אתה אז נוריד את זה, אבל אתה בעצם הוצאת המכתב יחד עם דדי סימחי, נכון? כן.
שבעצם מבקש מכל הצדדים מה? תראי, השאלה היא, ויכוח זה בסדר. את מכירה אותי, אני אדם אידיאולוגי. כל החיים שלי בארץ אני חי אידיאולוגיה. אבל יש דרך לנהל ויכוח. אף אחד לא צריך לוותר על האידיאולוגיה שלו. אבל אנחנו חייבים לצאת מהמלחמה הזאת עם הכלים לנהל ויכוח תרבותי, ענייני, אחים. אחים אנחנו, הבנים שלנו, הבנות שלנו, אחים, שופכים את דמם עבורנו, ואנחנו לא נהיה אחים, ואנחנו לא ננהל את זה, כמו בני תרבות, כמו בני שיח. מה קורה לנו? מה זה הדבר הזה? וכולם אשמים, של אף מחנה לא ישים את השני, זה הדבר הכי קל שבעולם. כן. כולם לוקחים חלק בשיח. מישהו מעלה את החום, השני מעלה את החום עוד יותר. ועוד קצת, ועוד קצת, עד שבסופו של דבר יש שריפה גדולה. מילה אחת, כן. על חנוכה, שאנחנו מתקרבים לחנוכה. חג האורים, חג האורות, כן? אנחנו מדליקים נרות, זה מאיר, אבל האש גם שורפת. האש שורפת, אבל את אויבינו. מדוע אנחנו משתמשים באש הזה כדי לשרוף את עצמנו? ריבון העולמים, דם בנינו זועק לנו מן האדמה. ואומר לנו, חבר'ה, תתעשתו, תתיישרו, תנהלו ויכוח, זה בסדר גמור, אבל תשמרו על הבית, תשמרו על המדינה, תשמרו על המולדת. אנחנו חייבים לצעוד קדימה ביחד. ניתן לעשות את זה. ניקח דוגמה מהדור הנפילים. כן, בדיוק רציתי להגיד, אפשר להסתכל על הבן שלך, על משה, וממש לקחת דוגמה. הוא היה איש של חיבורים כל חייו. מ-15 שנה ששירת בשלדג, דרך יחידת המילואים שלו, דרך הפרויקט שהוא ניהל לשלב חרדים ב-8200, כל חייו היה חייו של חיבורים. ואני יודע שבשנה האחרונה הוא היה מאוד מוטרד מהמצב במדינה. והוא אמר, בואו נפעל, הוא התחיל אפילו כמה מהלכים שחבריו סיפרו לי עליהם, שלא ידעתי אפילו, כדי לנסות לתרום את תרומתו לאחותה את האקראים. ואני ודדי מרימים את זה, אנחנו קוראים דרך אגב, אני אחרי שביקרתי אצל אלישה, ביקרתי אצל משפחת זוסמן, אצל שרית וצבי זוסמן. כן, שאיבדו את הבן שלהם, בן. את הבן היום. איזה עוצמות, וכל מה שהם מבקשים, שתהיה לנו מנהיגות ראויה לעם. ואני רוצה לומר עוד משפט שר. אנחנו מרגישים, גם עוד לפני שפרסמנו את המכתב, רק מהביקורי חולים והניחומי אבלים, שהעם רוצה את זה. 80% מהעם רוצה את זה. ואנחנו לא ניתן שה-80% האלה ילכו לאיבוד. ואם צריך, אנחנו נגייס אותם. ונשגע פה את המדינה. נהפוך את המדינה עד שתהיה פה אחדות. אנחנו לא ניתן לאף אחד להפר את האחדות הזאת, כי זה דם בנינו שאנחנו מדברים עליו. לא ניתן. ואנחנו בטוחים שתהיה פה התעוררות גדולה מאוד מכל הקשת החברתית והפוליטית, כדי לומר לכל מי שעוסק בשיסוי, העת לכם, הפסיקו. יחיאל, אני כל כך מעריכה אותך, אני יודעת שאתה איש של עשייה, ושתמיד שאתה רואה מקום שצריך לעשות תיקון, אתה נכנס לזה. אבל אני מעריכה אותך עוד יותר כשזה בתוך הכאב, ויכולת להיות עכשיו רק בצער הפרטי, אבל אתה לוקח את הכאב הזה למקום של באמת לעשות את הדבר שהוא, האמת, הוא כל כך מתבקש, כי זה המורשת של הבנים, וזה בעצם גם מה שאומרים לנו לעשות הלוחמים שעכשיו בשטח. הם צריכים להראות לנו את ה... הם אלה שהולכים לפני המחנה. ואני מסכימה איתך, זה האתגר הגדול ביותר. וכשאני שומעת את זה ממך, גם כאיש שכן מתעסק בפוליטיקה ויודע איך זה עובד, אומר, כן, אפשר לעשות את, אפשר להיות אידיאולוג גם בלי כל הזמן להלהיט, אז יש לזה הרבה תקווה. אני מבין היטב את המורכבות של הפוליטיקה. אני גם מבין היטב שאפשר לנהל את הדברים אחרת. בלי שיסוי, ובלי שנאה, ובלי שטנה, הדבר הזה חייב להיפסק. הילדים עכשיו, הילדים שלנו, נלחמים בתוך הסמטאות של ג'באליה, ושל
חאן יונס, והם זועקים אלינו, אנחנו הולכים ביחד, אנחנו שמים הכל בצד, כן? ואנחנו נלחמים ביחד. אנחנו מבקשים מכם, אתם המבוגרים, תשימו הכל בצד ותלכו ביחד, יחד איתנו, תכבדו אותנו, ריבונו של עולם, תכבדו אותנו. אני רוצה שאנחנו נכבד אותם, ואני אלך עם דדי ואחרים המונים. אנחנו עושה פה מה שצריך כדי שהעם יתעורר וייתן את הקול הדומיננטי והקובע במדינה הזאת, ולא ניתן לקצוות לשגע אותנו יותר. אני איתך לחלוטין, אני איתכם. ענבל רץ גילמור נמצאת כאן באופן ומבקשת להגיד לך משפט. אז קודם כל, אני רוצה לבקש ממך סליחה ומחילה שאתה נאלץ להתעסק בדברים האלה עכשיו, לגייס אותנו לטובת ה... אתה בעצם קורא לנו עכשיו להתאחד, ואתה לא אמור להתעסק בזה, אתה אמור להתעסק בשכול שלך. אז מחילה גדולה על הדבר הזה, ותודה, תודה, תודה, תודה שאתה עוסק בזה ושאתה מגייס כוחות. ואני יכולה להגיד לך שאותי גייסת, אז אני מפה מצטרפת, ואני מסכימה איתך, למעלה מ-80% מעם ישראל לא נמצא במקום הזה של המדון, ואנחנו כאן, תגייס אותנו. תודה. ענבל, אנחנו לא, אני מכיר חלק, אני מכיר חלק מהצוות באולפן, אותך אני לא מכיר, אבל אני כבר אומר שאת ממש, את ממש נשמה גדולה, אני מודה לך מאוד, שולח לך חיבוק, תודה על הדברים. ואני, אם אפשר להיות גם קצת חוצפן, גם אתם באולפנים חייבים לתאום לזה. אני מכיר את הפיתוי, אני יודע מה זה להיות קצת שנון וחריף, ואם הוא חריף, אז גם אני יותר חריף, אבל לא, זה לא הזמן עכשיו. תמצאו את הדרך להיות שנון בנחת, בנעימות, מתוך חיבוק. יחיאל לייטר, הזכרת קודם את משפחת זוסמן, בין השאר הזכרת גם אותם, אז אתה מוזמן יחד איתנו לראות חלק מהדברים המאוד מאוד חזקים, באמת אישה גדולה, שרית זוסמן, בהספד שלה לבנה, בן זוסמן, השם ייקום דמו, יחיאל, אבא של רב סרן משה לייטר, השם ייקום דמו. תודה רבה לך ששיתפת אותנו.